אחד היו יכולים להיפגש את המכונית, הפח שלה מתקן. זה לקח חלק מהאנרגיה הקינטית של המכוניות כדי לעשות את זה. אז לך תחשב עכשיו את העבודה של העיוות של הפח. זה סיפור. אבל אם נקשר, אפשר לעשות חישובים נחמדים. אז בואו תראו מה קורה. יש לנו כדור ונגידות כדור. כל אחד בא עם נעימות משלו, נגיד זה ב-2 וזה ב-1, אוקיי? הוא גם יש לו מסה, הוא יש לו מסה, ומתמקשים את זה. ואחרי זה כל אחד ממשיך לדרכו, עם מהירות U2, מסה שלו משתנה כמובן, והוא עם מהירות U1. מבינים מה עשיתי פה? במהירות שם, על השלום גם. כן, יש להם, לכל אחד יש בהתחלה V, ואחרי זה יש לו U. במהירויות לפני ההתנגשות קוראים V, ואחרי ההתנגשות קוראים U. ואני רוצה שתראו משהו מעניין שקורה, אוקיי? כשהגופים מתנגשים, מה קורה? גוף אחד מפעיל כוח על גוף שתיים, נכון? או בשפה החדשה שפיתחנו, הוא מפעיל עליו מתקף. אוקיי? מתקף במשך זמן מסוים. גוף 2, לפי החוק השלישי של ניוטון, מפעיל אותו מתקף. מפעיל אותו מתקף עליו, נכון? כי הוא מפעיל עליו אותו כוח, הוא מתקף פשוט כוח כפול הזמן, אבל הזמן זה שניהם. אז הוא מפעיל עליו מתקף ימינה, הוא מפעיל עליו מתקף שמאלה, ולכן סך המתקף במערכת הוא אפס. למה? כי מתקף זה וקטור. אם הוא מפעיל מתקף לפה והוא לפה והם שווים, סך המתקף הוא אפס. בעצם מה הפואנט פה? האם הטנע של הגוף הזה השתנה? התשובה היא כן, כן כי בא לנו מתקף. הטנע שלו בלבד השתנה. האם הטנע שלו השתנה? כן. בא לנו מתקף, אז הוא השתנה. אבל האם הטנע של המערכת כולה השתנה? לא. התשובה היא לא, כי סך המתקף במערכת הוא אפס. אז בעצם השינוי שהוא הרוויח זה השינוי שהוא הפסיד. מה שהוא קיבל הוא הפסיד. סך הטנע חייב להשתנה. המתקף הכולל במערכת הוא אפס. המתקף שווה לשינוי בטנט. אם המתקף הוא אפס, השינוי בטנט. אז הדרך המתמטית לרשום את זה, וזה נקרא חוק שימור הטנע. חוק שימור הטנע. היא... M1, M1. מה? מה אתה אומר? לא, אמרתי להם. M1, U1. M2. אוקיי? זה תנע התחלתי, וזה תנע סופי. תנע התחלתי, זה סופי. נכון זה? הכוונה פה לתנע הכולל, כן? זה M1 V1, זה התנע התחלתי שלו, והנה הוא השתנה, הוא הופך ל-M1 U1. נכון, השתנה לו התנע. וגם לגוף 2 השתנה התנע, אבל הסכום נשמר. נכון? ושוב, זה סכום וקטור. חשוב שתבינו את זה. מה המשמעות של זה שזה וקטור? זה אומר שאם יש לנו התנגשות לשני צירים, כתובה התנגשות דו-ממדית. שמעתם את הביטוי? כן. למשל, פה ציינתי את זה חד-ממדי, אבל יכול להיות לי גוף שבא ככה, וגוף אחר שבא ככה. איך צריך לפרק את ה... ואז הם מתנגשים, ואז כל אחד עף בכיוון שלו, אתה יודע איזה חיתות כזה. זה התנגשות בדו-ממדי. אז כשההתנגשות היא דו-ממדי, מה עושים? עושים שימור תנע בכל ציר. כי זה חוק וקטורי. אז חייב להישמר תנע בכל ציר. למה? כי המתקף בכל ציר הוא אפס. אז לא יכול להיות שאם היה לנו 100 ניוטון סק, תנע, ציר Y בהתחלה, אז שאחרי ההתנגשות יהיה לנו 80. לא יכול להיות. תנע חייב להישמר בכל ציר בנפרד. אז רושמים, אני לא רושם את זה, אבל רושמים את המשוואה בכל ציר, שניכם. אוקיי? בכל ציר בנפרד, זה אומר שיהיו לנו שני משוואות. אתם מבינים את זה? וכאילו אתה צריך לפרק... לקבל שתי משוואות, זה טוב. אתה צריך לפרק את הכדור התחתון, אתה צריך לפרק ל-X ו-Y, והכדור השני זה פשוט מוזז רק על ציר ה-X. נכון. אם יהיה לו איזשהו תנע לפה,
נרשום שהאנטנה הזה ועוד האנטנה הזה, שזה לפני ההתנגשות, שווה האנטנה הזה ועוד האנטנה הזה, זה אחרי ההתנגשות. כל הרכיבים שלנו, אותו דבר בציר Y. אבל בציר Y אין לו תנע בזה. נכון, אבל הוא יש לו, זה מה שהיה לו חייב להישמר על המעלה. אז זה כאילו התנע שיש לו למעלה היא שהיא מתבטא בה. כן, נגיד היה לו 10, חייב להישאר את זה. סכום יהיה בציר Y. אוקיי, נשים את זה קצת מהר, אתם מכירים את זה, זה בסדר. טוב, אז עשינו את זה. אני מכיר את זה. מכיר את זה. עשיתם בכיתה קצת. או שלמה? אוקיי, אז בואו נעבור להתנגשות לסטית. לסטית או לסטית? נעבור לסוגי התנגשות. טוב. עכשיו, בואו נדבר על התנגשות לסטית. בהתנגשות לסטית, ההגדרה של התנגשות פלסטית זה ששני הגופים נעים ביחד, כל אחרי התנגשות, נדבקים. יש לנו שני גופים, באים, מתנגשים, ואז נדבקים. אמיתי? למה זה טוב? עכשיו איזה פורמה. התנגשות פלסטית, מה קורה שם? אמיתי חבר'ה? כן, מה קורה שם? בהתנגשות פלסטית, הרופאים מתנגשים וממשיכים יחד. אז הפעם המשוואה תקבל את הצורה הבאה. יש להם בהתחלה מהירויות, כל אחד יש יותר, נכון? M2, M2. שווה ל-M1. אז אחרי התנגשות הם נעים יחד, יש להם אותו V, אותו U. לא צריך לעשות U1 ו-U2, יש להם אותו U, נכון? אז אפשר לרשום מ-M1 U ועוד M2 U, נוציא כבר U החוצה, בואו נשפט. מבינים מה קרה פה רגע? דיון אחוז? כן. זה אומר שיש לנו נעלם אחד פחות, וזה טוב. מה, תסביר שוב בבקשה. בעצם מה שאני אומר זה ש... מה זה התנגשות פלסטית? אתה תקפת? לא, זה שאלה שאלה. זה פה הבעיה. התנגשות פלסטית זה שהגופים נדבקים זה אחרי התנגשות. לא, שכי יחד. נגיד, בדיוק. ואז אחרי התנגשות הם נעים יחד. נדבקים. כמו פלסטינים, אחרי כמו כזה פלסטינים. אם למשל הרכבת דוהר והאוהד מחליט לדבר, אז הוא אמור להידבק למרות שאתם תראו שזה לא נכון. אני מוכיח לכם עוד מעט שהוא יעוף במהירות משתיים מהרכבת. עצמי תהיה לי שאלה. אבל זה יתאמן במצב. קיצור, נגיד שיש עליה פסטלין אחת אני פעם. בסדר. אז נקסט. אז זה התנגשות פלסטית, ציירנו פלסטית. בסדר? התנגשות פלסטית. חבל שאנחנו... תראו, דוגמאות היום נעשה במעט מאוד. תעברו על החוברת שאני שולח לכם מיד אחרי השיעור. מה זה PDF כזה? כן, זה חוברת PDF. יש שם... זה החוברת הכי טובה שכתבנו. באמת, בתאנה... מה זה כתבנו? מי זה כתבנו? אני וחבר שלי משהו. אז... אבל פחות טוב. שלא טוב. בדיק, הרבה שנים כבר דיברנו. בדיק, לא היה טוב, זה מה שקרה. אז נו. אז יש שם דוגמאות, ויש שם את הדוגמאות שאני רוצה שתכירו בעל פה, ובתחילת החוברת, ורוץ לזה. שמעת את המילים, יש שם את התרגילים המשולבים, יש שם הרבה בגרויות, פתרונות מפורטים, טובים, תעבור על זה. עכשיו, לגבי התנגשות אלסטית, מה ההגדרה של התנגשות אלסטית? זה התנגשות שבה בנוסף לשימור תנה, יש גם שימור אנרגיה, אנרגיה קינטית. בסדר? אתם מבינים? כן. חשוב. עכשיו, אל תרשמו מה שאני עכשיו כותב. שימור אנרגיה קינטית זה אומר שאני צריך לעשות את הדבר המגעיל הזה, נכון? אנרגיה קינטית התחלתית שלו, ועוד אנרגיה קינטית התחלתית שלו, שווה אנרגיה קינטית התחלתית סופית שלו, נכון? מסכימים? מבינים מה אני עושה? כן. לכאורה אני צריך לכתוב את זה כל פעם. אבל לא. אבל לא. אפשר להוכיח דרך שימור תנה, יש גם שימור תנה, אני חושב שאתה עושה, כן? אתם רואים את זה?
אפשר להוכיח דרך שתי המשוואות האלו, שאם ההתנגשות היא באחד מימדית, ההתנגשות אלסטית כזאת לא דו-מימדית, אוקיי? אז אפשר להוכיח את הנוסחה ב-V1 פחות V2, שזה מין, חבל שאין לנו זמן להתנוכח את אפשר להוכיח את זאת, אוקיי? וזה נקרא שימור אנרגיה. וזה רק בהתנגשות חד-מימדית. נכון, רק בהתנגשות חד-מימדית. זה נקרא שימור אנרגיה במונחי מהירות יחסית, אוקיי? למה? כי זה כאילו המהירות היחסית בין הגופים, נכון? אם הוא נע ב-5 מטר לשנייה והוא ב-2 מטר לשנייה, ההפרש זה המהירות היחסית ביניהם. וזו המהירות היחסית ביניהם אחרי ההתנגשות. ואתם רואים מה קורה פה? המהירות היחסית מתהפכת. רק הופכת כיוון, אבל הגודל של המשמר. אתם רואים את זה? יש שאלות? אז באתי בסוף. אז בעצם מה שקורה בהתנגשות אלסטית זה שני אלו. יש שינוי תנא ויש שינוי אנרגיה. רגע, אז אחד. בסדר. זה שינוי תנא, זה שינוי אנרגיה במונחי מהירויות יחסיות. אתם רושמים את שני המשוואות. זה בעצם מצמצם. יש לכם שני נעלמים, יהיו אחד ויהיו שניים. בסדר? אז כאילו צמצמת שם את כל הלב, אתה מצטמצם את השאלה הנוסחה של האנרגיה. זה כאילו משתי המשוואות האלה, אתה יכול להגיע לזאת. זה הכל. אתה כאילו מעביר אגף את זה, ואת זה, כאילו לוקח את ה-N1 עם ה-N1 הזה, ואת ה-N2 הזה עם ה-N2 הזה, מוציא גורם משותף, ועד לך הפרש של ריבועים. זה נוסחת כפל מקוצר, A בריבוע מינוס B בריבוע. אתה עושה את זה, הוא מציב פה, אתה תראה את זה, אפשר להגיע את זה. זה סתם פיתוח מתמטי. אבל הפואנטה היא שמגיעים לזה בסוף. כל ה-M מצטמצמים, הכל מצטמצם, זה יוצא. טוב, אז נחמד. ככה פותרים בעיה בהתנגשות אלסטית. משמיעים משוואת שמותינו, שימור אנרגיה, ולכן נראות איך הסדרת. אבל זה רק אם זה אלסטי ב... אחד וחד ומדיד, ציר אחד. יש דו. אפשר שיהיה דו. בתיאוריה בדו אתם צריכים לכתוב את זה, אבל אני לא ראיתי... לא, אנחנו לא יודעים דו. כן, יש דו. מה שקצת... עבדתם דו, לא? עשיתם. זה משאר לדו. טוב, אני מוכן את המאפן הזה. אתה יכול לקרוא. עכשיו. אתה עשית. אוקיי. עכשיו רטא, מה זה רטא? רטא זה שמתחילים באותה מהירות. כן, רטא זה שמתחילים כגוף אחד, זה ההפך מפלסטית. הם מתחילים כגוף אחד, במהירות אחת, ואז מתפצלים. יש איזה פיצוץ בפנים, פעם. דוגמה קלאסית זה רובה. אם יש לי רובה, אני מחזיק אותו. הרובה והכדור הם כגוף אחד, המהירות שלהם אפס, והמהירות אחת, וכגוף אחד. אחרי הפיצוץ, הוא אף אחורה, הוא אף קדימה, אתן למשמר, אבל הם הפכו לשני גופים, אני אומר שם. אז אין לך קודם 2B, שבאל אין לך קודם. אז פה זה יהיה N1 ועוד 2B, זה אתן ההתחלתי של שניהם, שווה לסכום התנאים. וזה חוק וקטורי, כן? כל פעם שאני חושב חוק שמותנה, צריך לסכום שזה וקטור. אם זה דו-מימדי, זה צריך להיות נכון בכל ציר מופעד. משמעות את המשוואה בכל ציר. בסדר? הלאה. אז סיימנו את כל סוגי ההתנגשויות. נחמד, מה שאלה לך? לא. מה שאלה? צריך לצחוק. אני צריך לצחוק. יפה. בסדר שש. מדהים מה יפה. אתה יכול לקרוא. טוב, לא, לא. אני רוצה אבל שתבין את הסיפור. בקיצור, יש חוק שינוי אנטנה, התנגשות דו-מימדית כותבים לכל ציר בנפרד, ויש שלושה סוגי התנגשויות קלאסיים מיוחדים. אבל שימו לב, לא כל התנגשות חייבת להיות פלסטית או אלסטית או רטא. יכולה להיות גם סתם התנגשות שלא פלסטית. אבל במקרה כזה חלק מהאנרגיה אומרת לחור. נכון. אז זה דרך אגב, גם פה היא אומרת לחור. גם פה היא אומרת לחור. רק באלסטית האנרגיה הקינטית נשמרת. אוקיי, פלסטי זה פשוט שבה האנרגיה נשמרת. בכל שאר הפשוט יש שם רמה מסוימת של אנרגיה. אז אם זה לא... אם זה לא... אם זה לא... אם כאילו כל הסוגים שקטן
סוג ההתרגשות הזה? איזה סוג? זה סתם התרגשות. יש לך חוק שמובן, אבל זהו, אין לך מגדל נוסף. בהתרגשות פלסטית, למשל, יש לך חוק שמובן, אבל אתה גם יודע שהדיונים שווים. זה מידע נוסף. בהתרגשות פלסטית יש לך חוק שמובן, אבל גם יש לך את זה, זה מידע נוסף. באמת, יש לך חוק שמובן, אבל אתה יודע שהאפיל, לפני ההתרגשות שווים, זה מידע נוסף. אבל סתם התרגשות, יש לך חוק שמובן. יש לך שני נעמים, יהיו אחד ויהיו שניים. אז הם צריכים לתת לך עוד נתון כדי שתוכל למצוא אותם. לא יכול להיות שיהיו משנה אחת, תמצא את שני נעמים. נתנו לך בטח את יהיו אחד, ויהיו שניים, ושנמצא את השני. מה את צריכה לשאול? איך אני, מה, הם יכולים לכתוב לי כאילו, יש התנגשות וכאילו ברגע משהו כזה? לא, אתה תבין מהשאלה, אמורים לך נגיד, שהגוף זה מיוחד, ואז הוא מתנגשות של שלושה חלקים, זה ממש לא. ואז זה וקטור, זה משהו. מה? אז בקיצוץ נגיד זה מתחיל להיות וקטורים, וזה כבר מתקצר. כן, אנטנה צריך לשנות בכל ציר. בכל ציר. אוקיי, חבר'ה, אני אעשה לכם סיכום לגבי סוגי ההתנגשויות. פלסטי, סתם משהו שאני רוצה שתבינו. פלסטי, אלסטי, בטא. אוקיי? אמרו שם פרטנה, אנרגיה. יש פה משהו עוד בפני? איפה? תוכל, אהלה. יאללה, אין שם. לא, רצינו את זה, אני צריך לפחות. מה זה אחלה? רגע, מה אני שאלה לך רוצה לי? נהירות יחסית. נהירות יחסית? לא, אני אומר פה, זה טוב לך. אבל מה נשאר לנו חוץ מהנושא הזה? לא? לעשות כאילו מה, להבין את העניין. ואני אגיד לכם כמה דברים. טוב, אז פלסטית. מה קורה לאתנה בהתנגשות פלסטית? אתנה כולל משמעת, נכון? למעשה זה כל ההתנגשות, זה ככה? נכון? אבל חשוב לי לסייג את זה. כל פעם שאנחנו אומרים שיש שינוי אתנה, זה בהנחה שאין מתקף חיצוני לגוף נוסף. הרעיון בשימור תנא זה שגוף אחד וגוף שניים מתנגשים, הוא מפעיל עליו מתקף והוא מפעיל עליו מתקף, ומהחוק השלישי של ניוטון המתקפים האלה שווים, ולכן סף המתקף הוא אפס. אבל אם יש גוף גורם שלישי שמפעיל כוח על הגופים האלו, התנא לא ישנה. יש מתקף נוסף. אז יש מתקף במערכת, והמתקף שווה לשינוי בתנא. ראינו את זה, נכון? אז אני רוצה, זה בדיוק הקטע שאני מדבר איתכם עליו עוד מעט, המקרים שהתנא לא נשמע. אוקיי? כשיש התנגשות, זה נראה כאילו התנא אמור להישמע, אבל הוא לא נשמע. אוקיי? זה חשוב. אז כל זה זה בהנחה שאין מתקף חיצוני, שאין גוף נוסף שמפעיל מתקף. אתם מבינים את ההערה הזאת? כולם אותי? זה חשוב. אוקיי, לגבי אנרגיה, מה קורה בהתנגשות פלסטית לאנרגיה המכנית? הייתה להם אנרגיה לפני ההתנגשות, אז הם נעים יחד. האנרגיה, מה קרה? נשמרת, היא גדלה. איך היא גדלה? נשמרת. אוקיי, האופציות זה גדלה, נשמרת או קטנה. אתם אמרתם כבר שתי אופציות שלי. רגעת. אז מה נכון? רגע, בפלסטית זה ש... בפלסטית הגופים נדבקים זה לזה. ההדבקה הזאת, היא מעוותת את החומר או משהו, היא דורשת אנרגיה. ואפשר להוכיח שתמיד בהתנגשות פלסטית האנרגיה יורדת. שוב, אין לי זמן לעשות את זה, אבל היא יורדת. מה קורה באלסטית? נשמרת. נכון, אלסטית אמרנו אנרגיה קינטית נשמרת. ומה קורה בבטא? היא גדלה. היא גדלה. אבל איך יכול להיות שהיא גדלה? מאיפה האנרגיה הזאת באה? כי נגיד מופעל כוח חיצוני בשביל שזה יוכל לקרה. נכון, האמת שבדרך כלל זה אנרגיה פנימית. נגיד אם זה פיצוץ, זו אנרגיה כימית. הולכה לפעול איזשהו כוח. האנרגיה המכנית גדלה על חשבון אנרגיה כימית או אנרגיה אחרת. כשאני רואה עם האקדח שלי, יש פה חומר, אבק שרפה. הוא נשרף, זה פעולה כימית. והיא מייצרת אנרגיה מכנית, בטח. היא משגרת את הכדור, משגרת את הרובה, ולכן האנרגיה גדלה. ובטח, האנרגיה גדלה. אנחנו מדברים פה על אנרגיה מכנית, כן?